לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד השעה 7, מיד נהיה עם שאר ענייני היום, אבל לפני כן העניין הבא. הבוקר עוד רצח אישה על ידי בן זוגה לשעבר, על פי החשד רבי הכנען הפגע במכוניתה של גרושתו, דקר אותה באזור החזה ואגב, ומותה נקבע בבית החולים פוריה בטבריה, לשם הובלה. לזוג היו 5 ילדים שהיום נותרו יתומים מהם. החשוד ברצח היה עם עבר אלים וריצה פעמיים עונש מאסר על אלימות במשפחה. הוא שוחרר מהכלא בלי שיקום, בלי טיפול או תוכנית מעקב מתאימה. האישה הייתה צריכה להסתתר במקלט לנשים מוכות, אבל בשלב מסוים ביקשה לחזור לחייה. רוב הגברים האלימים כלל לא נכנסים לכלא, ואפילו אלה שכן, כפי שראינו היום, חוזרים לפגוע בנשים. שוב ושוב אנחנו רואים את הכשלים של מערכת הרווחה ומערכת אכיפת החוק שלא עוקבת אחרי גברים אלימים, לא מענישה, אין איזוק אלקטרוני, ודם נשים ממשיך להיות הפקר. זוהי הנרצחת ה-19 מתחילת השנה בשל אלימות במשפחה. המצב הנורא הזה חייב להיפסק לפני שתגיע הקורבן הבא. אנחנו מתחילים. כן, אנחנו ממשיכים עם ענייני בריאות. הדיון שנערך אתמול בקבינט הקורונה הסתיים מבלי שהשרים קיבלו החלטה לגבי השלב הבא בו יש לנקוט. מצד אחד יש ניסיון להוריד את מקדם ההדבקה שממשיך לעלות, ומנגד הרצון לא לחזור אחורה בהגבלות ולא להטיל סגר לילי ברקע הלחץ על פתיחת מרכזי הקניות הפתוחים וחוסר הלגיטימציה בציבור להחמיר בהגבלות. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, אתה איתנו על קו הטלפון, שלום וערב טוב. שלום איטלי, ערב טוב. כן, אז אחרי 7 שעות דיון אתמול לא התקבלו החלטות, היום השרים מתכנסים שוב, יש איזה שהן החלטות חדשות? כן, מסתמן שכיתות ה' וב' ייפתחו כבר מיד ביישובים הירוקים והצהובים, הקניונים של הביג ייפתחו רק בערים הירוקות, אבל מצד שני גם סגר לילי בערים הכתומות וסגר כולל בערים אדומות, אלו ניסיון לאזן בין פתיחה ביישובים ירוקים וצהובים לבין סגירה הדוקה יותר גם ביישובים כתומים וגם בערים אדומות. כשאתמול הם דיברו באמת על איזשהו ניסיון או מחשבה לשפר את העברור בחנויות, הם הגיעו לאיזושהי מסקנה בעניין הזה? יש ניסיונות לגבי החלפת הוונטילציה, החלפת העברור, או כל מיני טכנולוגיות חדשניות שמנסות לטהר את האוויר. יש המון דרכים והמון ניסיונות ורעיונות, בעיקר מסחריים כלכליים שחברות שונות מציעות. כרגע אין דברים שאומרים, עומדים על הפרק ברמה הקונקרטית לגבי החלפת העברור, למרות שבמשביר לצרכן, אגב, טענו אתמול בערב, כי הם יכולים 6 פעמים בשעה לדאוג שכל האוויר בחנות יוחלף. כן, כשאולי יש איזשהן בשורות אופטימיות לגבי היום הזה, חברת מודרנה שמנסה להתחרות בפייזר, מכריזה היום החיסון שלנו יעיל ב-94.5%. האם אפשר להסתמך על ההצהרות הדרמטיות האלה? כן, האמת שהבשורות הללו של מודרנה הן הרבה יותר מרגשות ומשמחות מאשר ההודעות של פייזר לפני שבוע, וזאת לא רק בגלל היעילות הגבוהה יותר, 90-95% לעומת היעילות של 90% של פייזר, אלא בהכרח גם בגלל שהחיסון הוא פחות מסוכן, בוא נאמר, יותר עמיד, לכך התכוונתי, מאשר החיסון של פייזר, ועוד החיסון של פייזר דורש תנאי החסנה של מינוס 70, מינוס 80 מעלות. החיסון של מודרנה הוא גם אפשר ליטול אותו בהפרש של 3 שבועות ולא חודש, וגם הוא דורש תנאי החסון של מקפיא ביתי לחצי שנה, או מקרר ביתי במספר חודשים, כך שמדובר בחיסון שהוא הרבה יותר יכול להיות יעיל ונגיש לאוכלוסייה. מדינת ישראל כאמור עכשיו לה באופציות עוד לפני חברת פייזר, כך שגם הוא אמור להגיע לישראל ככל שבאמת ה-FDA, מנהל התרופות והמזון האמריקאי, יאשר את העמידות ואת ההוכחות לכך שבאמת הוא יעיל ונמצא כטוב לחיסון נגד קורונה. כן, כשבינתיים ישראל מרוצה כי מה שנקרא היא לא שמה את כל הביצים באותו סל, פיזרה סיכונים.
לחלוטין, זה בעצם גם עכשיו, עוד לא ברור במעט האחוזים שהחיסונים הללו באמת יעילים, או שבאמת מחזיקים בטווח הארוך ומצליחים לפתח חסינות לחודשים ארוכים, אבל כן, בעצם ישראל קונה אופציות, בדומה למסחר בבורסה, היא בעצם משלמת למספר חברות אופציות על רכישת מספר חיסונים, שבמידה והחברה לא תצליח להגיע ליעד, האופציות הללו יימחקו, אבל מנגד, ישראל מבטיחה כמות מסוימת של חיסונים, במקרה הזה עם מודרנה על 2 מיליון חיסונים, במקרה אחר עם פייזר קצת יותר חיסונים, כאשר יש עוד מצוחות לא מעטות בדרך עד שנראה את החיסון הראשון בישראל. אז זהו, אז באמת מה לוח הזמנים שאנחנו מדברים עליו, כשאנחנו רואים את הנתונים המעודדים האלה, מה לוח הזמנים שבו להערכתך ממש יגיע חיסון לכאן לישראל? אז מדברים במשרד הבריאות ואומרים לנו שלקראת אפריל, מאי, יוני, מעריכים שהחיסון יגיע לכאן לישראל. אבל יש עוד משוכות שאנחנו צריך לעבור אותן, עדיין לא יודעו האם בארצות הברית אולי יגידו, אנחנו דורשים קודם כל שהחיסון האמריקאי מתחסנו, ורק לאחר מכן נעביר אותו למקומות נוספים בעולם. אנחנו עוד לא יודעים את היעילות הגמורה שלו, אנחנו לא יודעים את הליך הייצור שלו, ומתי הוא יגיע ואיך הוא יגיע לכאן לישראל ולעוד מדינות רבות שקנו את האופציות שלו. ובכלל רק משהו מעניין שלא רבים יודעים, אבל גם לדוגמה החיסון הישראלי של המכון הביולוגי בימים אלו מיוצר, בפועל מייצרים את החיסון הזה, עוד לא מחלקים אותו לקפסולות, לאותם בקבוקונים קטנים, אבל כן מייצרים את המרכיבים שלו כדי שבהנחה ויהיה יעיל, ימצא כי יעיל, כבר מיד ישר יהיה לחלק אותו ולייצר אותו למנות חיסון אישיות. כך שכל העולם, יותר מ-140 חברות בשלבים מאוד מאוד מתקדמים לייצור חיסון לניסויים כאלו ואחרים, יש לנו לפחות 4-5 חברות שנמצאות בהליכים מאוד מאוד מתקדמים, ואני מניח שבשבועות הקרובים נשמע על עוד ועוד בשורות ועל סוגים שונים של חיסונים שאמורות להביא את ההישג הזה, חיסון לקורונה. נקודה לאופטימיות. יאיר קראוס, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. ערב טוב. ועכשיו אנחנו אומרים שלום וערב טוב לרחל מלק בודה, מקור ראשון, שלום. שלום, ערב טוב. אז יש נקודה חיובית בסיפור, כיתות ה' ו' ככל הנראה יחזרו ללמוד, וי' א' י' ב' גם בקרוב, זה התכנון. נקודה חיובית, וזה רק אומר שכנראה שזה צריך את הצעקה הזאת של ההורים, כדי שהדברים האלה יזוזו. התחושה היא כזאת שהדברים עובדים לפי כמה חזק אתה הופך את השולחן. וזה מה שמתסכל בתוך הסיפור. כאילו, עד שלא התחילו הורים לזעוק ברשת, כמו שאני זעקתי ועוד אחרים, ביומיים האחרונים, זה לא קרה. מה מבחינתכם המתווה האידיאלי לחזרה ללימודים? קפסולות? כי ראינו בגל הראשון שזה לא ממש עבד. הייתה תחלואה מאוד גדולה, הדבקה מאוד גדולה, וחזרנו שוב לסגר שני. כן. איך את רואה את הדברים? אז קודם כל, אני לא מייצגת את ההורים. אני באמת אדם פרטי שבסך הכל כתב על זה קצת ברשת, והביע את התסכולים שלו. יש לי ילד בכיתה י' נמצא בשנת בגרויות, יש לי עוד ילד בכיתה ח', גם שנה חשובה, וילדה בכיתה א' שכבר חזרה ללמוד. ואני לא יודעת להגיד מה המתווה, זאת אומרת, זה התפקיד של הממשלה למצוא אותו, אבל אנחנו רוצים לדעת שזה בראש סדר העדיפויות. ואני יודעת, למשל, שבעולם, מקומות שבהם ראו שיש ירידה בתחלואה, החזירו ללימודים. ברור לנו שיכול להיות שיש תסריט שיהיה עוד סגר בחנוכה או מאוחר יותר, אני לא יודעת. אנחנו מבינים שזה הולך להיות מין כזה, כמו אקורדיון, זה הדימוי שנתנו. כן. שפותחים, סוגרים, בסדר, אבל כל... אם אפשר לפתוח, אז תפתחו, כי הילדים צריכים את העברור הזה. צריך באמת לקחת בחשבון את הנזק הפסיכולוגי, למעלה ממיליון תלמידים שפחות או יותר, פלוס מינוס ממרץ, נמצאים בבית, לא פוגשים חברים, לא מתקשרים עם הסביבה, שחיקה גם במתודות הלימודיות. אני חושבת שבעניין הזה גם כל הסיפור של הזום קצת היה באוחרינו, כי גילו את האופציה הזאת, ופתאום זה הפך להיות איזה מין פתרון. ויש ילדים אפילו שזה עושה להם טוב, אני לא מתווכחת, אבל יש ילדים שזה מאוד קשה להם. וזה בעצם לעבור ממסך למסך, כי הרי מה הם עושים? הם לומדים שעה בזום, ואז יש להם איזה הפסקונת, ואז הם הולכים לראות טלוויזיה איזה פרק, וחוזרים שוב פה לזום. זאת אומרת, תחשבו רק כמה שעות מסך הילדים האלה צוברים ביום. את רואה את השינוי בקרב הילדים שלך בכל החודשים האלה שהם בבית? כן, ממש. ממש רואה את השינוי. זה מין תחושה שהם קבועים. ונבולים כאלה, וככה קצת כזה מתנהלים לניוטרל. וזה הילדים שלי שהם עוד יחסית במצב טוב, והם גרים ביישוב קהילתי, ויחסית יש לנו איך להפעיל אותם.
אבל אני חושבת על ילדים שגרים בדירות, ואני חושבת על ילדים שהם במשפחות מרובות ילדים, שההורים אולי חיוניים ולא עובדים, וסליחה, ועובדים קשה ונמצאים חוץ לבית. מי מפקח על מה קורה עם הילדים האלה? וכמובן לא דיברנו על הנזק למשק, על ההורים שלא יכולים, נשארים בבית ועם הילדים. זה בוודאי, ואני אומרת, אנחנו לא לגמרי יודעים מה נתוני פשיעה. לא כל כך מפרסמים את זה, תשימו לב, לא כל כך, כאילו, קצת דוחקים את זה הצידה. כמה צריכת האלכוהול עלתה בקרב בני נוער, כל הדברים האלה, התופעות האלה שהן קורות כתוצאה מדיכאון, אנחנו לא יודעים מה הסדר גודל וגם איזה השפעה יש לכל הסיפור הזה בעתיד. אבל לי נשמע מוזר שזרה יכול להיות פתוח בבתי הספר, לא. כן. לי זה נשמע קצת מופרך, זאת אומרת, קצת סדר עדיפויות. עם הצפיפות שם בחנות. גם וגם צריך לחשוב מה קודם למה, והחינוך של הילדים, אתם יודעים, אפילו במלחמות הכי קשות, בתי ספר כל עוד יכלו לפתוח אותם, פתחו אותם, אז בוודאי שבקורונה אפשר למצוא את הדרך. ולדעתי, ה-state of mind צריך להיות, אנחנו פותחים, ועכשיו בואו נחפש את הדרך, או בואו נעשה שזה לא יהיה כמו הפרסה של הפעם שעברה. כן, אפשר לשאוב קצת השראה ממדינות שבהן זה עובד, ולנסות לאמץ את זה כאן. רחלי מלק בודה, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה ליטל. לעניין הבא, מדוח שירות התעסוקה, עולה תמונה מורכבת בנוגע לנזקי הסגר השני לתעסוקה בהשוואה לסגר הראשון. זינוק במספר המפוטרים, דורשי העבודה, רק קרוב ל7% מהם הצליחו לחזור למעגל העבודה. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, אתה עם הפרטים. כן, בעיניי התמונה מורכבת, אבל חיובית צריך להגיד. צריך להסתכל על הדברים בצורה מסוימת. תראי, אנחנו מדברים על שיעור אבטלה באוקטובר שעמד על 20.3%, אבל אם אנחנו נסתכל על החלק הראשון של אוקטובר, על מחצית הראשונה של החודש, אנחנו מדברים על 22.7%. אם אנחנו מסתכלים על המחצית השנה, אנחנו כבר מדברים על 18% דורשי עבודה, שזה שיעור אבטלה רחב שהוא כולל בעצם גם חל"ת וגם מובטלים. עכשיו, אם אנחנו זוכרים שבנק ישראל דיבר על בין 17-20% אבטלה בסוף השנה, אנחנו מתקרבים לרף התחתון בתחזית של בנק ישראל. ואת זה חשוב להבין. ואם המצב ימשיך וישתפר, אנחנו גם יכולים לרדת מתחת. כמובן שהמצב יכול גם להשתנות לרעה. נקווה שלא. כרגע אנחנו מתקרבים לשלב התחתון של תחזית בנק ישראל, וזה בהחלט לדעתי נתונים מעודדים. נכון שכמות המובטלים מסך דורשי העבודה גדלה, אבל מי שחושב שכל האנשים שנמצאים בחל"ת יישארו בחל"ת, משלה את עצמו. כן, למרות שגם ארז, גם התמריצים האלה שממשיכה להעניק הממשלה לא ממש עוזרים לעובדה שאנשים אני חייב להגיד לך משהו. כן. אני חייב להגיד לך משהו לטל בהקשר הזה. פורסם היום הנתון של התוצר שלנו לרבעון השלישי. הוא ירד ב-1.4% יחסית לרבעון השלישי של שנה קודמת. יש מדינה שמקדימה אותנו, דרום קוריאה, עם 1.3%. שאר העולם פחות או יותר הרבה הרבה אחרינו במצב הרבה פחות טוב או יותר גרוע, תלוי איך מסתכלים על זה, מאיתנו. מספיק שנדבר על ארצות הברית, 2.9% פחות מהרבעון הקודם של השנה שעברה, יותר מפי 2 מאיתנו. אם אנחנו מדברים על, את יודעת, ספרד, עד 8.7% פחות מהרבעון המקביל שנה שעברה. כן. שוודיה שנשארה פתוחה 4.1%, גרמניה הגדולה והחזקה 4.2%. הנתונים האלה מצטרפים לנתונים מהרבעון השני, שגם הראו שהפגיעה אצלנו הייתה פחות חמורה מאשר שאר העולם, או רוב העולם. אוקיי. בסך הכל, אם אנחנו לוקחים את זה עם נתוני אבטלה, ואולי עם החיסונים גם, יש מקום לאופטימיות. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. אנחנו חוזרים לאירוע הרצח בצפון, חשד לרצח בת 37, נדקרה למוות היום על פי החשד על ידי הגרוש שלה, לאחר שהייתה מעורבת בתאונת דרכים סמוך לעיר ערבה. על פי החשד, בן הזוג לשעבר פגע במכוניתה, החל לדקור אותה פעמים רבות באזור הגב, והחזה הופצע אותה אנושות. מותה נקבע בבית החולים פוריה בטבריה. בינתיים נמשכים החיפושים אחר רבי הכנענה, החשוד ברצח גרושתו, שריצה פעמיים עונש מאסר על אלימות במשפחה. זוהי הנרצחת ה-19 מתחילת השנה בשל אלימות במשפחה.
רגע לפני שהיא מסיימת את תפקידה, תקפה בחריפות דינה זילבר, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, את אלו שמייצרים מציאות מדומיינת של הפרקליטות שבתוך הפרקליטות. כך לדבריה, מצטרפים אלינו שניים בעניין הזה, עורכת הדין כינרת בראשי ועורך הדין עמית בחר, לשעבר בכיר בפרקליטות. שלום לשניכם. ערב טוב. ערב טוב. כן, אז אומרת דינה זילבר, לפעמים שיח המשילות הוא המכבסה הכי אפקטיבית לחיפוי על כשלי המנהיגות. מה אתם אומרים על הנאום החריג הזה של הגברת זילבר רגע לפני שהיא מסיימת את תפקידה? אני? תראי, אני חושב שהדברים שאמרה דינה זילבר הם קודם כל הם נכונים בתוכן שלהם. לגבי העוצמה שלהם והעובדה שהיא עדיין בתפקיד, זה עניין אחר, אבל בוא נדבר על המהות. הנושא של משילות עלה, והדיון הרציני הוא נוגע בשני נושאים. הנושא הראשון הוא העובדה שבית הטענה שהפרקליטות ועובדי הציבור, סליחה, אני נורא מתנער, אני לא יכול לדבר עם זה באוזניי, אני מתנצל מעומק הלב. אנחנו נוריד את האוזנייה ואני אתן לכינרת ואני אגיב אחר כך בלי האודי, אני לא יכול... אז אם להשלים את דבריו של עמית, באמת המומנטום לדעתי הוא מצער מאוד, שכן היא עדיין בתפקיד, אבל היא ממשיכה את הדרך שבה היא החלה, עוד אנחנו זוכרים אותה בכנס ב-2018, בממשלה ב-2018, אחר כך ב-2019 בעוד כנס, והנה אנחנו מוצאים את עצמנו, אגב זה בסמיכות, זה בנובמבר, דצמבר, ועכשיו אנחנו עוד הפעם בנובמבר, זה עם אותה מנגינה, רק חריזה שונה, ודינה זילבר מדברת ממש ממש פוליטית. היא באה עם אג'נדה מאוד פוליטית, אנחנו גם רואים את זה לאורך כל התפקיד שלה, כפי שהיא פעלה בחוות הדעת שלה לגבי יהודה ושומרון, ראינו שהיא כמעט ניסתה לסכל את הקמת הפקולטה לרפואה באוניברסיטת אריאל, והיא ממש רוקנה מתוכן חוק שהכנסת חוקקה בעניין של יהודה ושומרון. אנחנו גם זוכרים איך ב-2017 היא תקפה בחריפות את שרת המשפטים דאז, איילת שקד, ונקראה לשיחת העברה שלא ממש הועילה. כן, וגם נזכור שני דברים מאוד מאוד חשובים שלטעמי צריך להזכיר אותם וחשוב להזכיר אותם. דינה זילבר זו אותה דינה זילבר שמדבר עליה היועץ המשפטי לממשלה בשיחה שאנחנו מכירים עם אפי נווה, שם הוא אומר באופן חד משמעי לאפי נווה, דינה זילבר תפרה לי תיק. דינה זילבר זו אותה דינה זילבר שהייתה בשעתו הייתה איתה את השערוריה, אני לא אגיד חשודה כי לצערי הרב לא חקרו אותה בעניין הזה, אבל באמת היה מקום לחקור אותה בעניין של התציר של דוקטור חן קוגל על מנת לסכל את המינוי של דוקטור מאיה פורמן בכל הנוגע ובכל הקשור לפרשת תאיר רדה. ואני חושבת שאם אנחנו מסתכלים על כל המכלול הזה של מי את דינה זילבר, אני חושבת שבואו לא ניקח את דבריה כל כך ברצינות. טוב, אז אני אחזור לדבריי מקודם. המתקפה, העוצמה של הדברים שדינה זילבר אמרה היא ביטוי להתגוננות בפני מתקפות מהסוג הזה שעושים פרסונליזציה גם לדינה עצמה, גם לפרקליטים אחרים. אבל בוא נדבר על התוכן. הטענה של המשילות, שאנחנו שומעים אותה הרבה מאוד, היא שהאלף המשפטנים, היועצים המשפטיים, אולי גם בית המשפט, מונעים מהדרג הפוליטי הנבחר לממש את המדיניות שלו ולנהל, ושתיים, שחבויה שם אג'נדה פוליטית לא עניינית. עכשיו, מצערי הרב, משבר הקורונה, לדעתי, ריסק את התזה הזאת. מדוע? אנחנו רואים שני דברים בולטים במשבר הזה. אחד, שההחלטות של הדרג הנבחר מתקבלות בצורה פוליטית ולא עניינית, ואין אף אחד אולי, תשאלו את עשרות אלפי הורים ומורים ואנשי עסקים שיעידו על כך. ושניים, זה שאף אחד לא מפריע לנהל. יש כאן ניהול מחפיר של שלטון שמטיל דופי אחר כך ומוציא שעיר להזזל. שני הדברים האלה, ביטל למעשה דינה זילבר בדברים שלה. אולי כנרת, רק אם תוכלי להגיד לעורך הדין שנייה, שישים את האוזנייה. המשפטנים מונעים לנהל, ושתיים, זה הנושא של האג'נדות הפוליטיות. אני חושב, אני בטוח, שצריך להסתכל על הדברים בצורה רצינית. יש מחלוקות על כמה מידת המעורבות של מערכת המשפט צריכה להיות. זו מחלוקת לגיטימית. אבל, רגע, אבל... כן, כן. זאת מחלוקת לגיטימית. אבל העוצמות, מיד אני רוצה לשאול אותך, עורך הדין. אבל העוצמות של הביקורת חייבות להיות ענייניות. כן.
שים את האוזניה. עורך הדין בחר, אני כן רוצה אבל לשאול אותך, מה בכל זאת אתה חושב על ה... אתה מדבר כאן על משבר הקורונה, מה אתה חושב על ההתערבות של בגץ בהסכם הקואליציוני, ההתערבות שלו בחוק יסוד, זה בסדר מבחינתך? קודם כל, בגץ עדיין לא התערב, הוא הוציא צו ביניים. בגץ בעצם אמר, אני רוצה לדון. עכשיו, מה שמפריע... בגץ לא אמור... עמית, הבגץ... רגע, שנייה, אני אשחיל. בגץ אפילו לא אמור להתחיל לדון, הוא אמור להעיף את העתירה הזאת מכל המדרגות, ולהגיד, אני נעדר סמכות. זה שהוא רוצה, גם אני רוצה הרבה דברים, ואני לא חושבת שבמדינה דמוקרטית כוחי פחות משל בגץ, או אני פחותה מבגץ, אז מאחר ואני יודעת לפעול לפי הכללים ולפי החוקים, וכולנו פה, כל מי שנמצא פה יודע לפעול לפי הכללים, החוקים והמגבלות שמציב לו החוק, כך גם ראוי שינהגו שופטי בגץ, והוא לא יכול לרצות לדון, להקים הרכב מורחב, לא מורחב, פשוט להגיד, זה לא בסמכותי, נקודה. קודם כל, משפטית, מי שקובע האם הוא יכול לדון או לא יכול לדון במחלוקת, זה בית המשפט במדינה דמוקרטית. לא, ממש לא, זה מה החוק מתווה לו. רגע, אבל בגץ עוד לא קבע, ראינו שבעניין אחר, בעניין הכהונה של ראש הממשלה תחת כתבי אישום, ברוב מוחלט בגץ היה זהיר ושמרן ודחה את העתירות. אבל כאן יש כאן דיון שמקורו בשניים. אחד, הטענה, זאת הטענה, בגץ לא קבע אלא הגישו לו עתירה והוא דן בה. אחד, טענו, יש כאן שינוי של חוקי... גם אני הגשתי עתירה והוא לא דן בה, למה? רגע, אחד, קבעו כללים, יש לנו שיטת משטר, אך כנסת נבחרה ולאחר מכן שינתה אותו, ועל זה הבגץ. הדבר שני, הטענה נוספת שגלומה בבגץ, זאת אומרת, מה שאתה אומר, בגץ דן בלגיטימיות של הכנסת לשנות חוק יסוד, שזה במהות של הכנסת? מה יקרה? זאת אומרת, הכנסת זו התפקידה כמחוקק, אז בגץ יקום ויגיד, אני עכשיו דן בזה? מה יקרה אם מחר 70 חברי כנסת יודיעו בחוק שהבחירות הקרובות יהיו בעוד 10 שנים? מי ששומר על המארג הדמוקרטי, על הכללים, הוא בית המשפט. מה יקרה אם מחר היועץ המשפטי לממשלה ירצח? נו, מה יקרה? אז יכניסו אותו אני חושבת שרק עצם העובדה, תראו איזה פלא זה. כשביקשו להאריך את הכהונה של דינה זילבר, הרי מי ביקש את זה? היועץ המשפטי לממשלה והשר ניסן קורן. אז בעניין הזה, היועץ המשפטי לממשלה לא קפץ ואמר לראש הממשלה שמתנהל נגדו משפט, אין לו סמכות בכלל להתעסק בשום דבר שקשור בבחירים בפרקליטות, אז הוא פנה לראש הממשלה וביקש אישור חריג להאריך את כהונתה של דינה זילבר, אבל כאן את זה הוא קיבל. כאן אין משילות, רק שנייה, אין בעיה, תגיד. אבל כאן, בעניין הזה, אין משילות, כי התפקיד שלה לא היה אמור, ולא כל הפרובוקציות שלה, וזה לא מתקפה, אני מדברת עניינית ועובדתית מה הגברת הזאת עשתה לאורך כל הקדנציה שלה, אז אני אומרת, בנושא הזה אין כאן משילות, כי תפקידה לא היה אמור להיות מוארך ביום אחד, ובטח לא כשיושב לנו שר משפטים שהוא למעשה יושב ראש ועד העובדים בפרקליטות. יש הרבה מאוד, אני רוצה להמשיך את הדברים הקודמים, יש הרבה מאוד רפורמות, יש הרבה מאוד רפורמות במערכת המשפט שצריך לעשות אותן, כולל זכויות של עצורים, כולל, דיברנו על ענייני ניר חפץ, ולא היום, אבל בעבר, על הפשפשים. קודם כל צריך למנוע שלא יהיו בכלל פשפשים בתאי המעצר, ואז המשטרה לא תוכל להפעיל לחץ באמצעות ככה לעצירים. 1001 רפורמות שהשלטון הנוכחי לא טיפל עד שהדברים לא נגעו באופן אישי, לצערי, לראש הממשלה. כולל ה-12 מיליון שקיבל תביעה. סליחה רגע. גם את זה הפרקליטות לא ידע. הרפורמות האלה צריכות להיעשות. צריך להיזהר שמי שעושה אותם, אין לו עניינים אישיים, ולכן אני אומר, את צודקת לחלוטין, הפוליטיקאים הרבה פעמים לא טיפלו בדברים כמו שצריך, ובית המשפט בהרבה מאוד דברים מגיב לדברים, לוואקום שמתקיים בחברה. היום יש לנו טייסות בחיל האוויר, זה לא היה קורה למלא התערבות שיפוטית. זכויות של שימוע, זכויות של הגנה מן הצדק, okay. שהיום כולם מתפארים בהם, זה בית המשפט הכניס לפני המחוקק. כשבית המשפט העליון יפסיק להיות, רק משפט, כשבית המשפט העליון יפסיק להיות
סניף של הפרקליטות, כשרוב רובו של השופטים בבית המשפט העליון, הנה אני מסביר לך, הגנה מן הצדק שהיום כל סנגור טוען, זה בית המשפט העליון הכניס. אבל עובדות, בית המשפט העליון מוכר. בסדר גמור, אנחנו כנראה שלא נסיים את הוויכוח הזה עכשיו, אז אנחנו נשאיר אתכם להמשיך להתווכח שם אחרי הרעיון הזה. עורכת הדין כנרת בראשי, עורכת הדין עמית בחר לשעבר בכיר בפרקליטות, תודה רבה לשניכם, תודה. תודה רבה. לראשונה מאז 2017, השדולה בכנסת ליחסי ישראל יהדות ארצות הברית התכנסה הערב לדון בסוגיות המורכבות שעל הפרק, ומצטרפת אלינו שירה רודרמן, מנכ"לית קרן משפחת רודרמן. שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום וברכה. כן, אז נזכיר שבדיון השתתפו גם חבר הכנסת מיקי לוי וחברת הכנסת קרן ברק. מה היה על הפרק? מה הסוגיות הבוערות שנידונו? אני חושבת שכפי שציינת, מזה תקופה ארוכה לא התכנסה השדולה באשר יציבות ממשלה, כנסת, והיה צורך מאוד אמיתי סוף סוף לדון בזה. הגיעו 21 חברי כנסת בימים שקשה מאוד להרוויח את תשומת הלב של חברי הכנסת, כך שבהחלט היה משמעותי. שני הדוברים שבאו, אני אומרת במיוחד, דרך זום לדבר, ארי פליישר, מי שהיה דובר הבית הלבן בתקופתו של בוש, וג'ודי רודרן, מי שעורכת את הפורד, הייתה כתבת בחירה בניו יורק טיימס, בעצם לדבר על המשולש המאוד מאוד מעניין של מערכת היחסים. יש את ישראל מול ארצות הברית, שזה ראש ממשלה מול נשיא, יש את ישראל מול העולם היהודי, והקהילה היהודית והתפקיד שלה פה, ויש באמת את הקשר בין ישראל ליהדות, ואיך זה בא לידי ביטוי. כשאת באמת שירה מייצגת את יהודי ארצות הברית בדיון הזה, את גם מדברת איתנו בעצם מארצות הברית, מה הסוגיות שלכם חשוב להעלות, שאתם מרגישים שאתם מוזנחים בהם, או שישראל לא שמה עליהם מספיק דגש? אני הייתי אומרת, המילה מוזנחים אולי תתפרש כלא טוב, ולכן הייתי מציעה את שני הדברים הבאים. אני חושבת שהקורונה הביאה לתשומת ליבנו שיש לנו יותר מן המשותף מאשר ממה שמפלג בינינו, ואנחנו צריכים להחזיר להם מרכז הדיון מה השותפות הערכית הזאת, ובעצם מה המטרה המשותפת. לאן פנינו מועדות, אין לנו מטרה מוגדרת. הדבר השני, שאפשר להרחיב ולגוון את השיח בלי כל הזמן להיות מבוצרים בדעות שלנו, יש עבודה מאוד מאוד גדולה שאנחנו צריכים לעשות. את הדוברים ציינו נתונים שלדעתי חשוב רגע להזכיר. קודם כל, רוב יהדות ארצות הברית מרוכזת בסוגיות הפנימיות שלהם, ולא בהכרח במדינת ישראל, וזה לא מתוך חוסר מחויבות למדינת ישראל. מצד שני, בתוך מדינת ישראל, הציבור, מעל 70% מהציבור בסקר שנעשה, כפי שאת מראה פה, ממש יום אחרי שהכריזו על מי הנשיא הנבחר, מעוניין בקשר הדוק עם יהדות ארצות הברית. יחד עם זאת, בתוך העולם הפוליטי, אנחנו צריכים לעבוד על להרחיב את הידע, לראות יותר נוכחות של גיוון בחברי הכנסת, בין אם זה מעולה המפלגות הדתיות, השרים הבכירים, לבוא להיות חלק ולא רק לתת הצהרות, זה חלק מאוד מאוד חשוב. אז יצאתם באמת באיזשהן החלטות פרקטיות, איזושהי תוכנית עבודה להמשך? אחד החלומות הקטנים שלי, אני יכולה לציין פה, זה שאולי בהשבעות הכנסת אנחנו יכולים להתחיל להוסיף איזשהו משפט שמראה ומכיל קצת יותר כבוד והכלה לעובדה שמי שנבחר להיות בכנסת ישראל הוא גם מייצג את יהדות העולם. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב, זה התחלות שאולי הן נשמעות מילים והצהרות, אבל יש להן השלכות מאוד ארוכות על שותפות וערכים משותפים. והדבר הנוסף זה להתחיל אולי להעלות לדיון את ההתארגנות המוסדית בינינו, איך היא קצת יותר מעודכנת, איך היא יותר מכילה, איך היא יותר מגוונת. השיח הציבורי בישראל הגיע למקומות, אני חושבת, שאסור לנו לפספס אותם. יש נכונות מאוד גדולה לעסוק בזה, כן. ואנשי המקצוע וחברי הכנסת הם הכלים לביצוע. כן, וכמה חשוב לקיים דיונים כאלה, ולו בשל העלאת המודעות לקירוב הזה בינינו לבין יהדות ארצות הברית. שירה רודרמן, תודה רבה לך על הרעיון תודה הזה. רבה תודה רבה לכם. כל טוב. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך אנחנו נהיה עם האיש שמציל את הכלבים הכי מסוכנים, כלבי הפיטבול. הפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום. סגן רמטכ"ל חדש לצה"ל, שר הביטחון, אישר אחר הצהריים את מינויו של האלוף הרצי הלוי לתפקיד סגן הרמטכ"ל. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אנחנו עם
עדכון שלך? שלום ליטל וערב טוב גם לך. אז כן, יש לנו סגן רמטכ"ל חדש, האלוף הרצי הלוי, מפקד פיקוד הדרום. השאלה האם הוא יהיה הרמטכ"ל הבא, יש סבירות בהחלט גבוהה לכך, שכן תמיד הסגן השני הוא זה שקודם בשנים האחרונות לתפקיד הרמטכ"ל. צריך לומר, אבל בכנות וביושר, זה מאוד תלוי גם מי יהיה ראש הממשלה הבא בעוד שנתיים וחודשיים, כאשר יסיים רב אלוף כוכבי את תפקידו, מי יהיה כמובן לשר הביטחון, דברים שמשתנים. אבל בהחלט, לפי השלבים, לפי ההתפתחות, אפשר לראות באלוף הרצי הלוי את ממשיכו של האלוף, שרב אלוף כמובן אביב כוכבי, שניהם עשו פחות או יותר את אותו מסלול. זה עשה את פיקוד הדרום בשנים האחרונות, וזה כוכבי לפניו עשה את פיקוד הצפון. שניהם היו ראשי אגף המודיעין של הצבא, שניהם מפקדי חטיבות הצנחנים, כאשר בכל התקופות, לאורך כל השנים, אנחנו מקבלים עליהם חוות דעת מאוד טובות. אומרים לי הערב הזה גם שרים, גם חברי כנסת בכירים בוועדת החוץ והביטחון של הכנסת, בחירה בהחלט מוצלחת, בחירה בהחלט ראויה, גם הבנת הדברים, גם ראיית הדברים, גם ההשתנות של האזור בהחלט חייבת להילקח בחשבון. מי שנפגע מכל המהלך הזה, מפקד זרוע היבשה היום, אלוף יואל סטריק, הוא או שיחליט לסיים את תפקידו, או שיקודם לדבר אחר. מבחינתו, הייתה לו שאיפה גדולה מאוד וגבוהה מאוד גם להיות סגן רמטכ"ל, הוא כנראה לא יקבל את התפקיד הזה בשלב הזה, כי יש לנו סגן אחר, אבל מי שבהחלט יסיים כנראה תפקידו בצבא, הוא האלוף אייל זמיר, סגן הרמטכ"ל כיום, מי שהיה גם יועצו והמזכיר המדיני של ראש הממשלה נתניהו, אלוף פיקוד הדרום, בהחלט איש טוב ורחב ידע, אבל מי שנכנס לתפקיד, כאמור, האלוף הרצי הלוי, מפקד פיקוד הדרום, לתפקיד סגן הרמטכ"ל. קובי פינקלר, תודה רבה לך. עכשיו לקצת גאווה ישראלית, האסטרונאוט הישראלי השני בדרך לחלל, איש העסקים איתן סטיבה, בן 62, טייס קרב בעברו, ייקח חלק במשימה הלאומית הזו, ההיסטורית והמדעית, שעתידה להתקיים בסוף שנת 2021 בתחנת החלל הבינלאומית. באירוע הכרזה היום אמר, אני בעיקר מתרגש וגם קצת מפחד, כמו שכולם מפחדים להתמודד עם משימות מיוחדות ולומדים להתמודד עם הפחד על ידי הכנה. הנה. שחקר החלל מגרה את כל החושים, מעורר סקרנות ואפילו מאתגר את הדמיון הפרוע ביותר. תקוותי שמסענו המשותף לחלל יפתח ערוצים חדשים לשיתוף פעולה, לשלום ולאמונה ביכולתנו לשמור על הכוכב היפה שלנו. כן, משימה מיוחדת ונאחל לו בהצלחה. עכשיו לקצת עדכוני ערבים, מה עושה המשלחת של הפתח ושל החמאס בקהיר? ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, אתה עם הפרטים? שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז אבו מאזן הגיע למצב שבו הוא לכאורה אמור לבחור בין חידוש התהליך המדיני באמצעות ביידן, הנשיא הבא כפי הנראה, לבין האחדות עם החמאס שהוא התחייב אליה בחודשים האחרונים, ואנחנו מבינים שהוא רוצה גם וגם. ונסביר, המשלחות של פתח ושל חמאס עושות בקהיר לאחר הפוגה קצרה, בצל מכשולים מדיניים ופוליטיים פנימיים לא מעטים. בזמן שחמאס תובעת את ביטול ההכרה בישראל, את ביטול אוסלו, את ביטול התאום הביטחוני שכידוע אכן בוטל או אכן הושעה, אבו מאזן לא מפרסם את הצו לבחירות, הוא המתין לביידן, ביידן מגיע ואבו מאזן עכשיו אמור לבחור למשל בחידוש התהליך המדיני, מה שגם מבטיח את החזרת כספי המע"מ, מכאן שאבו מאזן רוצה גם וגם. אוקיי, אנחנו מיד נחזור אליך, ברוך, אנחנו רוצים לעבור עכשיו להודעה מיוחדת שמוסר ראש הממשלה בנימין נתניהו. הנה. אתיופית. שחוגגים היום את חג הסיגד. יוצאי אתיופיה כתבו פרק חדש בסיפור הציוני. הם שברו על הגחלת היהודית במשך דורות ארוכים. הם גם עברו מסע קשה ביותר בדרך לארץ. כולנו מצדיעים להם על תרומתם לחברה ולמדינה. אני מגיע לכאן מישיבת קבינט הקורונה. אני מיד אפרט את ההחלטות החדשות שקיבלנו במסגרת המאבק הנחוש שלנו במגפה העולמית. אבל ראשית, כמה מילים על החיסונים. אני בטוח ששמעתם את החדשות המצוינות מהיום של חברת מודרנה על כך שהיא פיתחה חיסון לקורונה ביעילות של 94.5%. כבר בחודש יוני אישרתי יחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין את
החתימה עם חברת מודרנה על הספקה של חיסונים לישראל, ואני רוצה להבטיח לכם שישראל תהיה אחת המדינות הראשונות שתקבל את החיסון של מודרנה. אתם זוכרים גם שביום שישי האחרון חתמנו גם עם חברת פייזר על הספקה של 8 מיליון חיסונים ל4 מיליון אזרחים, זה 2 מנות חיסון לכל אזרח. לפני שעה קלה שוחחתי עם נשיא רוסיה, ולדימיר פוטין, על האפשרות לרכוש אופציה על החיסון ספוטניק 5, ואנחנו נדון בזה בימים הקרובים. המטרה שלי היא להביא כמה שיותר חיסונים, מכמה שיותר מקומות, לכמה שיותר אזרחים, וכמה שיותר מהר. אני חוזר ומדגיש, כל זה לא יקרה מהיום למחר, זה ייקח עוד זמן, אבל לא מדובר בשנים, מדובר בחודשים. ולכן אנחנו כבר רואים את האור בקצה המנהרה. ושוב אני אומר, עד שיגיעו החיסונים, וגם אחרי שיגיעו, אסור שנגלה רפיון ושאננות. דווקא עכשיו, יותר מתמיד, אני מבקש מכם, אזרחי ישראל, לא להתאפס לשאננות, ולהמשיך לשמור על הכללים. הנה הכללים. מרחק, ידיים, מסכה, מה שכל ילד חמוד וילדה חמודה אצלנו בבית הספר יודעים, בכיתה א', כל אחד מאיתנו יכול לעשות. בצד שיתוף הפעולה שלכם, אנחנו נמשיך לקבל את ההחלטות הנכונות, השקולות והאחריות. ההחלטות הללו מעמידות את ישראל, הן מעמידות את ישראל במקום טוב מאוד ביחס לשאר מדינות העולם. ואתם זוכרים שבגל הראשון של הקורונה היינו בין הראשונים להיכנס לסגר ובין הראשונים לצאת ממנו. וכך קרה בדיוק בגל השני, כפי שצפיתי שיקרה, בזמן שאנחנו יוצאים מהסגר, מדינות רבות באירופה נכנסות אליו אחרי שהן שוברות לצערי שיאים של תחלואה. מי נכנס לסגר השני? מי לא? בריטניה, צרפת, חלקים מגרמניה, בלגיה, איטליה, הולנד, פולין, ליטא, ועכשיו הצטרפה גם אוסטריה. הנה הגרף המעודכן של אירופה, אתם רואים את זה? שומעים? כן. אנחנו כאן, ישראל, אתם רואים את הממוצע של אירופה, צ'כיה ובלגיה, שעשו בדיוק מה שאנחנו עשינו, אחרי שראש ממשלת צ'כיה גם התקשר אליי. והם עשו את מה שאנחנו עשינו והם ירדו. אגב, צרפת ובריטניה נמצאות כאן כרגע. כלומר, ירדנו ואנחנו נמצאים במקום חשוב. אני שוחחתי אתמול עם ידידי קנצלר אוסטריה סבסטיאן קורץ, הוא רצה לשמוע על הניסיון שלנו בסגר, משום שהוא נכנס כרגע לסגר, וכפי שאני רציתי לשמוע ממנו על הפעולות שלהם לגבי מערכת החינוך. אנחנו מאחלים לכולם הצלחה, כי כולנו בסירה אחת. יחד איתכם, אזרחי ישראל, בהתגייסות משותפת שאני מודה עליה, הורדנו את התחלואה בישראל לאחת הרמות הנמוכות ביותר בעולם המערבי. אני רוצה שתראו את הגרף המעודכן של התחלואה בישראל. זה נראה בסדר. פה הנהגנו את הסגר השני, זה המשיך לעלות וירד למטה. פה השלב הראשון של היציאה, השלב השני של היציאה. הנה אנחנו פה בסביבות 650. זה נראה בסדר, אבל אנחנו בנקודה קריטית. אנחנו בנקודה קריטית כי אנחנו בודקים את מה שקרוי מקדם ההדבקה. ולצערי הוא עולה. כשמקדם ההדבקה הוא אחד, אין עלייה ואין ירידה. אדם אחד מדביק אדם אחר. כשמקדם ההדבקה הוא יותר מאחד, פחות מאחד, המגפה מתכווצת. אבל כשהוא יותר מאחד, אדם אחד מדביק יותר מאדם אחד, המגפה מתפשטת. ועכשיו תראו את ה-R, הורדנו אותו, הורדנו אותו, הורדנו אותו, והוא עלה, והוא עבר עכשיו, מקדם ההדבקה, את ה-1. ולכן, אנחנו חייבים, פשוט מוכרחים, להוריד אותו, להוריד אותו בחזרה. ולכן אסור שנפעל בחיפזון. רק לאט ובטוח. אם נהיה פזיזים, אנחנו עלולים לראות זינוק מהיר מאוד בתחלואה, שיפגע גם בבריאות וגם בכלכלה. ולכן היום קיבלנו בקבינט הקורונה את ההחלטות הבאות. אחד, הידוק הסגר והאכיפה על הערים האדומות. 2, הנהגת סגר לילי בערים הכתומות. 3, קיצור זמן המעבר מעיר כתומה לעיר אדומה. אנחנו מקצרים את זה בחצי, כדי שנהיה מסוגלים לקטוע את שרשרת ההדבקה בזמן. עיר כתומה מתחילה להיות אדומה, אנחנו צריכים לעצור את זה בזמן. הגברת 4, הגברת האכיפה הארצית הלילה.
והגדלת הכנסות. 5. פתיחת מרכזי ביג החל ממחר רק בערים ירוקות. 6. תוכנית ניסיונית פיילוט לפתיחת קניונים ושווקים. 7. פתיחת לימודים ה'-ו' ייפתחו בשבוע הבא ביום ג', ושבוע לאחר מכן י' י' ב'. אלה הדברים שאנחנו מתכוונים לעשות, וכמובן שאנחנו מבקשים לפעול לפי, בכל הדברים האלה, לפי התו הסגול ולפי ההנחיות כמובן החוקיות. אני רוצה להגיד דבר נוסף שהוא חשוב להבין את זה, ואני רוצה שתרשמו את הדברים ותפנימו אותם. אמרתי את זה בערך 6 פעמים כרגע בקבינט הקורונה, אז אני מוכן להגיד זה פעם שביעית כאן. קודם כל ביקשתי שבשבוע הקרוב משרד הבריאות יגיש לי הצעות נוספות להורדת התחלואה. כי הצעדים האלה, לא בטוח שיורידו את התחלואה, וסביר להניח שהם יאשרו אותה, או שמקדם הדבקה ימשיך לעלות. ולכן אנחנו מוכרחים צעדים מאזנים. אני לא הייתי פוסל אף אחד מהצעדים שפסלו אותה בכלילות. למרות האתגר הבריאותי חסר התקדים, הכלכלה שלנו איתנה, ויש לי עוד חדשות טובות היום. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה נתונים שלפיהם הכלכלה שלנו נפגעה הרבה פחות מרוב כלכלות המערב. אתם יכולים לראות את זה. זה כולל את ארצות, הנה ישראל. אנחנו עם נפילה פה של 1.4, והמדינות האחרות, ליטא, ארצות הברית, שוודיה, גרמניה, צרפת, קנדה, איטליה, בלגיה, אוסטריה וספרד, כמובן נפלו הרבה יותר. זה אם אינני טועה הרבעון האחרון. זה גרף שמבוסס על נתוני ה-OECD. ועוד בשורה טובה, חברות דירוג האשראי S&P ומודי'ס, שתיים מחברות הדירוג המובילות בעולם, ישררו את דירוג האשראי הגבוה שלנו. זוהי עוד הוכחה לכך שאנחנו מקבלים את ההחלטות הכלכליות הנכונות, ובזכות ההחלטות הללו אנחנו יכולים להמשיך לעזור לכם, אזרחי ישראל, ונמשיך לפעול גם בצורה אחראית, בבריאות וגם בכלכלה, גם בחינוך. בליל ראש חודש כסלו, חודש של אור, ולקראת חג החנוכה, חג ההורים, אני בטוח שאם נמשיך לעבוד יחד, נביא אור גדול למדינת ישראל, וחד משמעית אני אומר לכם, נתגבר על הקורונה. תודה רבה לכם. שאלות. תודה, שאלות. יערה שפירה, כאן 11. תודה רבה, אדוני. אנחנו שמענו שבקרוב אפשר יהיה שוב לכנות את ליצמן בתואר שר, נוכח העובדה שהוא התפטר במחאה לסגר בחגים. האם אתה צופה ויכוחים סביב מגבלות אפשריות בחנוכה? והאם אתה בכלל רואה סיכוי לאשר בחקיקה את הגדלת הכנסות על מוסדות חינוך, בהינתן ההתנגדות של הסיעות החרדיות? האם אני רואה את ליצמן חוזר כשר? כן. האם אני רואה את הכנסות? כן. את הגדלת הכנסות? כן. צריך להעביר את זה בכנסת. משימה קשה, אבל אני בטוח שנצליח בזה, כי זה חיוני. תודה, יאיר שרקי, 12. בנוגע לכנסות, אדוני, הרי הקבינט כבר החליט להעלות אתם ל-20,000 שקלים, אחר כך ועדת השרים לחקיקה קיצצה ל-10,000, אתמול התברר לנו שגם הכנסות של 5,000 שניתנו יבוטלו. אתה יודע להתחייב על תאריך שבו אתם תעבירו את העניין הזה, או שאולי אחרי שתיפתח כל מערכת החינוך? הבירוקרטיה שלנו היא מאוד בעייתית, ולפעמים יש בה גליצ'ים, יש בה פגמים כמו שאתה תיארת, אבל אני נחוש להעביר את הכנסות האלה. וכן, לפעמים קשה לנו להעביר בכנסת. פעם כשזה קשה, כשיש כוחות פופוליסטים שאומרים לפתוח, לפתוח, לפתוח הכל, מסעדות, חדרי כושר, מוזיאונים וכו', ואחר כך מתברר שזה מעלה את התחלואה, אז זה קשה, עובדה. אפילו מתוך הקואליציה. וגם כאן זה קשה, אני לא מכחיש את זה. אבל אנחנו נעשה את המאמץ ונעביר את זה, כן. תודה. מה פתאום? שום דבר. תודה, מוטי קסטל. מוטי קסטל, ערוץ 20. אדוני ראש הממשלה, מה דעתך על ההתבטאות הפוליטית של דינה זילבר מאתמול? ושאלה שנייה, מה יש לך לומר למבקרים בעניין ההסכמים עם מודרנה ופייזר? טוב, אני ככה, לגבי המבקרים, טוב, אני אמרתי כבר, אמרתי בהתבטחות לפני כמה שבועות, שאם אני מביא חיסונים לקורונה, יגידו, למה רק עכשיו? ואם אני אביא הסכמי שלום, יגידו, למה רק איתם? ואם אני אביא דירוג אשראי ששומר על הדירוג שלנו, יגידו, למה רק נשאר? למה זה לא עולה?
המבקרים תמיד אומרים, הרי הם אמרו שאנחנו נכשלנו בהסכמים עם מודרנה ונכשלנו בהסכמים עם פייזר, לא נכשלנו, ברוך השם אנחנו מביאים את ישראל למקום מוביל בין מדינות המדינות המובילות בעולם, ולכן אתה יכול להקיש מזה שהביקורת היא בדרך כלל לא עניינית, היא פוליטית בדרך כלל, ומאוד דרגנית וקרטנית, ולכן לא כדאי לעסוק בה יותר מדי. בעניין, ביחס לדברים שאמרה דינה זילבר, זה בתחום אחר, משום שאני חושב שזה לא רק העובדה שזה מתגלה באופי והניחוח הפוליטי שלו, שזה בסדר, זה לא בסדר, אבל לא צריך להיות כך אצל פקידי מדינה, אבל יש כאן משהו אחר. אני הסברתי בזמנו את התפיסה המעוותת של הבלבול בבחורה בין הדרג המדיני והדרג הפקידותי. הבלבול הזה נובע, לדעתי, מתפיסה עתיקה, שמקורה באותו יום מר ונמהר באתונה, שאפלטון ראה את מורהו האהוב סוקרטס נידון למוות על ידי האספה הדמוקרטית של אתונה, והוא אמר שככה אי אפשר להמשיך, אי אפשר להפקיד את ענייני המדינה אצל הפראים הללו, וצריך שיהיה מישהו אחר שיעשה את זה. ומי שיעשה את זה יהיה הפילוסוף שהוא מלך. הוא כמובן, אפלטון היה פילוסוף. אבל כיצד הוא ימשול? הוא ימשול באמצעות 300 שומרים, guardians, שומרי סף. מן הסתם, כשהם ימותו, הם מנו עוד 300. וכך הוא חשב. זה היה בסיס לתפיסה אנטי-דמוקרטית יסודית, שבעצם סולקה אחר כך בזמן החדש, בהקמת דמוקרטיות החדשות שקבעו שהעם הוא הריבון, ובסוף הריבונות הזאת מתבטאת באיזון בין הרשות המחוקקת והרשות המבצעת וכמובן הרשות השופטת. איזון ביניהם. כן? איזון ביניהם. אבל בטח שלא קבעו שהפקידות תהיה עליונה על כל הארץ. כשדינה זילבר כותבת בספרה, בירוקרטיה כפוליטיקה, המגמה החשובה היא הדקת מרכז הכוח השלטוני ויכולת ההכרעה המעשית בשאלות של מדיניות מהדרג הפוליטי הנבחר לדרג הפקידותי הממונה. ואחר כך היא אומרת ביושר, תהליכים אלו מתרחשים במסווה של ניטרליות ושל מומחיות אובייקטיבית, תוך עקיפת ההליך הדמוקרטי וסיכונו, מבלי לתת דין וחשבון לציבור הרחב שגורלו נקבע בדרג הפקידותי. מדויק. עם כל הכבוד, יש פה לא רק שאלה של סגנון וטעם טוב, יש פה גם שאלה עקרונית ובסיסית. בדמוקרטיה מי שקובע את המדיניות זה הממשלה הנבחרת על ידי העם. היא מבוססת על ידי, כמובן על ידי הפרלמנט וגם על ידי בית המשפט, אבל לא הפקידות קובעת. אתה הבנת אותי? יפה. כן. תודה. ערוץ 13, ליאור פינם. אדוני ראש הממשלה, בני גנץ אמר היום שאם אתה לא תתעשת, הכנסת תתפזר. האם אתה מתכוון לקיים את ההסכם הקואליציוני ולהעביר תקציב לשנת 2021, או שאתה מעדיף בשלב זה בחירות, וכפי שפורסם לאחרונה, אתה גם סבור שגנץ לא קשיר להיות ראש ממשלה? הציטוט הזה שיוחס אליי זה פייק ציטוט וזה פייק ניוז. ההסכם שלנו עם כחול לבן מחייב את כל הצדדים. למשל, ההסכם הזה קבע מנגנון על מינויים. מהיום הראשון, היינו צריכים להעביר את זה מהיום הראשון, לצערי, כחול לבן מסרבים לקיים את החלק הזה. ויש כאן עוד הפרות שאני לא אכנס להן. אני חושב שהדבר, המבחן העיקרי כרגע, זה להתרכז, כפי שאנחנו עושים, במאבק המוצלח הזה. הוא מוצלח. יחסית למדינות העולם הוא מוצלח, הוא לא מושלם. יש עוד הרבה בעיות, יש עוד הרבה אתגרים, הרבה קשיים, אבל יש כאן מאמץ שנושא פירות, גם במישור של החיסונים, גם במישור התחלואה, גם במישור הכלכלי. עוד הרבה עבודה לפנינו, אני מציע שנתרכז בזה. אם כחול לבן יפסיקו לעבוד ממשלה בתוך ממשלה, הכל פתוח. אבל אדוני, אתה מתכוון לאפשר אישור תקציב ל-2021? אני חושב שיש תקציב ל-2020, הוא מוכן עכשיו, ואנחנו מכינים גם את 2021 במקביל. תודה, שאלה אחרונה, יעל פריצון, מהי? אתמול פורסם מכרז בנייה לגבעת המטוס, ונראה שהדרג המדיני לא מחכה לתוצאות הבחירות בארצות הברית. האם שוחחת עם הנשיא הנבחר ג'ו ביידן, ומה דעתך לטענות של הנשיא דונלד טראמפ? לא הבנתי, מה? טענות הפנים? טוב, יש לנו מספיק פוליטיקה כאן, כן. אבל אני מתכוון, נאמר לי שבזמן הקרוב ביותר אני שוחח עם הנשיא, עם
ג'ו ביידן שאמור לי להתמנות להיות הנשיא הבא. כן. אנחנו בדרך כלל מעדכנים את הממשל המכהן בוושינגטון בתוכניות הבנייה שלנו, אנחנו לא עושים את זה בהפתעה, וגם כאן, על גבעת המטוס, הם ידעו יפה מאוד. אני הכרזתי על זה בזמנו, כפי שאתם יודעים, ואנחנו מקיימים בדיוק את מה שהתחייבנו. סיימנו, תודה רבה, תקשורת, תודה, ראש ממשלה, תודה. תודה לכם. כן, כך הדברים של ראש הממשלה ממש עכשיו בשידור חי, ואנחנו עוברים לשאר ענייני היום. אזרחים מודאגים הקימו את הערוץ לאמון הציבור, כך הוא נקרא, ומצטרפת לנו עכשיו לינה לסקר. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, תודה שאתה יוזמה, אנחנו שמחים שאת כאן, יוזמה אזרחית חדשה שמטרתה היא לחדש את אמון הציבור למעשה בחברי הכנסת, בשרים. תסבירי לנו מאיפה הגיע הרעיון. המטרה שלה היא לייצר אמון, אמון בין כל השלם הגדול של החברה הישראלית, בין כל המגזרים, בין כל הציבורים, להפגיש אותם יחד, ובינינו לבין נבחרי הציבור שלנו, לייצר תקשורת איך שהיינו רוצים לדבר איתם, לאפשר לעצמנו דיאלוג אמיתי, כן, מפגש אמיתי, של איך שהיינו רוצים לאפשר לעצמנו לשוחח איתם, לא בתור פוזיציה של חבר כנסת, לא פוזיציה מקצועית, אלא שיח אנושי, ששואל את האנשים שנכנסים למפגש הזה, מה חשוב לך, מה כואב בך, מה היית רוצה לייצר בציבוריות, מה היית מקווה שיקרה פה. אבל אם אנחנו, אם אנחנו הולכים באמת צעד אחד אחורה, אתם מרגישים שהציבור מאבד את האמון, איבד את האמון? תראי, אני חושבת שכולנו מרגישים שמשהו קורה פה. זה לא תחושה אישית שלנו, זה אנחנו רק מנסים לייצר תשתית ולקחת אחריות אזרחית. אני חושבת שהתחושה בציבור היא שבעצם המרחקים בינינו הולכים ומתעצמים בינינו בציבור ובינינו בין הנבחרים שלנו. כן. והרצון הוא לייצר פלטפורמה שמאפשרת סוף סוף לחזור ולדבר ולהיפגש למפגש כזה. תסבירי לנו איך זה קורה בפועל, בעצם שיחות זום? כן, אז השיחה תהיה שיחת זום מאוד גדולה של תושבים, של אזרחים, מול חברי כנסת. לכל מפגש כזה מוזמן חבר כנסת אחד או אחת. הסדרה נפתחת עם שני חברי כנסת שכבר יודעים שהם מגיעים והתאריכים אליהם כבר יצאו. הראשונה היא חברת הכנסת אורנה ברביבאי מיש עתיד תלם, השני זה מתן כהנא מימינה. וההזמנה כרגע לציבור היא לבוא ולקחת שותפות ולהצטרף אלינו, ואנחנו ממש ככה בצעדים הראשונים, ולהצטרף לתקווה שהדבר הזה יכול להביא, ולבוא איתנו, להצטרף לעמוד פייסבוק שלנו, להצטרף למפגשים שלנו ולבוא להשמיע. שכל מי שרוצה יכול בעצם בשיחת הזום הזו לשאול ישירות שאלות את חברי הכנסת? אז זה בסוף מציאות מאוד מורכבת. ואנחנו גם רוצים מאוד לשמור על חברי הכנסת ולתת להם גם מקום מכבד. ולא להיכנס עם עמדות ותענה לי ככה ותעני ככה, אלא דווקא לייצר ממש מקום מכבד. ובשביל שזה יקרה, זאת כן שיחה מוחזקת עם הנחיה. אבל יש שם גם הרבה מאוד מקום לדבר ולהקשיב ולשאול שאלות, ולהכיר אותם ממקום אחר, וגם להכיר אותנו ממקום אחר, את האנשים השונים שיהיו בתוך המפגש הזה. כן, מקסים. אני חייבת לציין גם שיש משהו יפה בעובדה שרוצים לייצר שיח, ולא רק להטיח, את יודעת, רפש אחד בשני או ביקורת, אלא בואו נייצר שיח, בואו נתקשר באופן בלתי אמצעי, מה שנקרא, עם חברי הכנסת. יש בזה משהו מקסים. אז שיהיה לכם המון בהצלחה, לינה לסקר, מי שרוצה לחפש אתכם, הערוץ האמון הציבור. תודה רבה. תודה רבה. תודה. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה מעונן חלקית בהרים ובפנים הארץ, תחול עלייה קלה בטמפרטורות. מיד אחרינו יהיה כאן שמעון ריקלין, ובשמונה הסיפור המרכזי, המשך צפייה נעימה, חג סיגד שמח וחודש טוב, להתראות.